שלכם על גופכם, למרות שאתם אזרחים כמו שאר האזרחים, ולפני הכל פשוט בני אדם. תארו לעצמכם שמישהו עושה זאת מול המיקרופון. אומר שאתם מפריעים למדינה שלכם לתפקד, הוא מצהיר שאתם תועבה לא נורמטיבית בשם התורה. קובע שחייכם יהיו אומללים וגוזר עליכם מוות מוקדם. היום אנחנו נדבר על הומופוביה. אני אציג בפניכם 4 מקרים. הומואים מסכנים מתאבדים בגיל 40. לסביות נאנסות בגיל צעיר. זאת אנסטסיה מיכאלי, חברת כנסת, ואלו המילים הקשות שהיא אמרה: אישה, בעלת השפעה, בעלת דעה במדינת ישראל. שדרך אגב, היא גם קבוצת מיעוט שזימון קיבלה למחשבה. הפיגוע השני שנדבר עליו זה פיגוע ירי בבר נוער בתל אביב שקרה ב-2009, כאשר נכנס מחבל רעול פנים, בגדים שחורים, והחל לירות לעבר החדר. כתוצאה מכך נהרגו 2 אנשים, 10 פצועים ו2 נותרו נכים לכל החיים. הרוצח עדיין מסתובב חופשי. פיגוע השלישי שנדבר עליו הוא הפיגוע דקירה במצעד הגאווה בירושלים, כאשר מחבל חרדי נכנס לעבר הצועדים ופשוט דקר 3 מהם. תמותי רווקה, לא יהיו לך ילדים, לא תהיי נשואה. את לסבית, מגעילה, את אישה בגוף של גבר. אלו המילים שאמר רוני מאי ללבנון, צוערים האח הגדול. הוויכוח הזה עורר רעש גדול בתקשורת, והקהילה הגאה מאוד נפגעה מזה, ולכן הוחלט להדיח את רוני מאי מהתוכנית. מתיוש פרד. מתיוש פרד היה בן 21. מארצות הברית, כאשר 2 צעירים התחזו להומואים והציעו לו טרמפ הביתה. כאשר הוא עלה לטרמפ, הם פשוט הפשיטו אותו, תקעו אותו במכות רצח, ואז שרפו לו את כל שערות בגוף, ואז זרקו אותו באיזשהו שטח מבודד, פצוע אנוש, עד שראה הולך רגל ראה אותו, כעבור 17 שעות שהוא היה שם. לאחר מכן הוא הגיע לבית חולים. אחרי שבוע הוא מת בבית חולים מהפציעות, ולא מספיק המוות האכזרי שהוא עבר. בהלוויה שלו, הכומר המצרי והתומכים שלו ביזו את ההלוויה שלו עם שלטים: מתיוש פרד נלקח בגיהנום, אלוהים שונא מתרוממים. אז לסיכום, מה למדנו היום? דיברנו על 4 סיפורים הומופוביים קשים וכואבים שקיימים במדינה שלנו ובעולם. ניתן לראות את חוסר השוויון שיש בין ההומוסקסואלים להטרוסקסואלים. עצוב שבשנת 2013 המדינה שלנו, שהיא בעצם מדינה דמוקרטית, שוויונית, ליברלית, עדיין קיים חוסר שוויון בין המינים, בין המגדרים ושנאת בין אחים. תודה רבה.